זה כבר רציני, אתה מבין? כאילו, הסלון, מרפסת זה אותו גודל, זה המטבח. אוקיי, זה המטבח, זה עול, זה ארבעה חדרים פה, אמבטיה, חדר שינה, עוד חדר שינה, עוד חדר שינה, וגם בחדר שינה יש אמבטיה ושירותים. תשמע, זה משמעותי. תשמע, רואים את זה, משתנה לך משהו במחשבה. וכמה מטרים פה הבית הזה? כמה מטרים הבית פה? בערך? כמה מטרים הבית?